שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים אתכם שוב יגאל מיגאלס מטויס מביא לכם מוצר טיפה שונה הפעם שהחלטתי לזכור אחד הערוצים הכי אהובים עליי ביוטיוב זה ה-Unbox Therapy זה בחור מאוד מאוד חמוד שמבין בטכנולוגיה בצורה מטורפת יודע לעשות סקירות טכנולוגיות פשוט מושלמות עושה את זה בצורה מאוד יפה, כיפית, פשוטה להבנה וכן, ואני צופה בערוץ הזה כבר שנים. והוא עשה איזשהו שטאפ מגניב עם חברת State Gear Tools, אוקיי? שהם עושים סכינים כאלה מעניינים. ועשו מן סכין לפתיחת, הם קוראים לזה לפתיחת קופסאות, to unbox, אוקיי? כי זה unbox therapy. הסכין מן חרב סמוראים קטנטנה כזאת יחסית, מאוד מאוד חדה, מאוד יפה. ובעצם הוא פותח עם זה את כל הקופסאות שלו ומי שרוצה לתמוך בו ואני כן מאוד בעד תמיכה ביוצרים שאתם אוהבים אז פשוט אפשר לקנות או עדיין אפשר לקנות כמובן את הסכינים האלה באמזון וגם נראה לי באתר הרשמי של State Gear בכל מקרה אתם יכולים לקנות גם בלי אנבוקס תרפי רק את הסכין הזאת וזה יהיה הרבה יותר זול אבל כל הרעיון היה שיהיה כתוב שם אנבוקס תרפי אני חייב להגיד שזו הקופסה הכי אהבה שראיתי אוקיי בדברים כאלה קטנים משהו פשוט עזוי זה קרטון אבל מרגיש כמו אבן בפנים יש לנו גם מדבקה של סטאט גיר וזה מה שאנחנו מקבלים בפנים הסכין שאגב מתקפלת אוקיי מאוד מאוד חמודה יש לה משקל למרות שהיא קטנטונת ואפילו סטנד הסטנד שהוא שילוב של עץ ומתכת הדבר הזה הוא מעץ, החלק העליון ומתחת יש איזה סטנד מתכת בצבע זהב ואני בחרתי את הצבעים האלה, זהב ואדום, איירון מן סטייל כזה אדום זה איגלס מת, אויזים שחור אז ככה, ופותחים את זה כמו סכין כל סכין מתקפלת וזה ננעל אוקיי? בשביל לסגור את זה אנחנו צריכים פה להזיז את הצ'ופצ'יק הזה שמאלה ורק אז אפשר לסגור, אחרת זה נעול שימו לב הדבר הזה עשוי ממתכת לגמרי, יש איזה גם מין חיבור כזה כמו של עד שאתם יכולים לשים בכיס, אני לא בטוח כמה זה חוקי להסתובב בזה, הרעיון הוא להשתמש בזה לפתיחת הקופסאות, ומה שאתם יכולים לראות פה, שכתוב פה Unbox Therapy, הלוגו בעצם של הערוץ שלו, ולכן לדעתי זה מה ששווה, אני כן הולך להשתמש בדבר הזה, מאוד ממליץ אגב על הערוץ ההוא, וזה נראה נורא נחמד, וגם חבר'ה זה פשוט חד בטירוף וחבר'ה זה מין חרב סמוראים קטנה וחמודה כזאת זה לפתוח עם זה קופסאות זה דבר פשוט מושלם ולמה אני כל כך אוהב את הדבר הזה? כי אני כל הזמן מחפש עם מה לי, אני פותח את, את הקופסאות שלי וזה פשוט יהיה פה על השולחן שלי של הסקירות עם סטנד מאוד מגדיב שימו לב יש בזה גם צ'ופצ'יק כזה אוקיי? שימו לב צ'ופצ'יק שמיועד בעצם לדבר הזה של האצבע כדי שלבליטה הזאת של האצבע בעצם כשאתם מכניסים את זה זה באמת ננעל על זה וזה לא נופל וככה זה פשוט יושב לכם על השולחן ומוכן לפתיחת מעטפות ומה לא אז אני פשוט אוהב את הדבר הזה וחשבתי שזה נחמד לתמוך באחד היוצרים הכי אהובים עליי אז זהו, אז פשוט רציתי להראות לכם את הדבר הקטן, מגניב ואחד הזה שמעכשיו איתו אני הולך לפתוח את כל הקופסאות שאני פותח כי זה גם בצורה נוחה, כל הזמן יהיה פה על השולחן חברים אם אתם מחפשים סכין כזאת אתם כמובן יכולים למצוא אותה באמזון כמובן שאתם צריכים להיות בגיל המתאים בשביל להזמין דברים כאלה לא יוצא לי מזה שום דבר, פשוט תחפשו Unbox Therapy Knife ואתם מיד תמצאו כסכין זה סכין מעולה אני חייב להגיד קטנה, חמודה ומקדימה. אז חבר'ה, תספרו לי בתגובות מה אתם חושבים על הדבר המתוק הזה. חבר'ה, סמוראים הקטנה לפתיחת קופסאות של Unbox Therapy. אהבתם? לא אהבתם? תספרו את הכל בתגובות למטה. ואם אהבתם את הסקירה שלי, חברים, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. אני אתכם מיגאל מיגאל סמטויס, תודה שאתם איתי, וניפגש בסיפור הבא. ביי!